שואלה, את יכולה לפתוח רגע, אני שנייה מביא קיסם. בטח, בטח. מה קרה, נתקע לך חביתת ירק? מזל שאני הטוב ביותר בתחומי. רק אני יכול להפוך את הפרצוף המכוער הזה לפנים של שואלת המחץ. שושו, מי שם? זאת השכנה, היא רוצה כוס קמח. שכנה, אני לא זוכר שכנה. מי עוד זה יכול להיות? מנתח פלסטי שהוא גם רוצח סדרתי שברח מהכלא ולידו עומדת מישהי שדומה לי בול ומכוון לי כרגע אקדח לראש? מאיפה את מביאה את השטויות האלה? מצחיק מאוד. להרים ידיים, אף מילה. מה קורה פה? למה אתה מתכוון? אהובי. אהובי? את אף פעם לא קראת לי אהובי. אני לא מבין את הסימנים. את יודעת איפה המייפל? מגירה ראשונה מימין בארון התרופות. תודה. להרים ידיים, אמרתי, בלי שטויות. כל כך הרבה זמן אני מחכה לפגוש אותך. שואלה. עברתי על המפגש הזה בראש 2400 פעם. בהתחלה אני דופק בדלת, את פותחת, מופתעת לגלות שאני... אה? אמרת משהו, שושו? אתם לא זזים שם, נכון? לא. אני לא מכאיב לך, נכון? מה פתאום, איתי, אני בסדר. איתי? בחיים לא קראת לי איתי. אקשן! תגידו, אם הרוק שלי רטוב והמברשת שלי חשמלית, אז איך זה שאני לא מתחשמל? תראה איזה קטע, זה כמו שני אלי. יואו, שתי אלי, שני אפים, ארבע לקטרים. מישהו ראה את החולצה שלי? כן, אני מתכנסי עליה בטוב. הכל בסדר? רגע, שנייה. אנחנו מדברות על אותו איתי שמוקלר, או שבמקרה יש לו איזה אח תאום חכם חתיך בדיוק עם אותו שם פרטי. אותו איתי שמוקלר. נו, די! אני חושבת שאני נמשכת לשמוקלר. נו, באמת! אני מאוהבת בשמוקלר! אל תגידי את זה. אני אומרת את זה. אל תגידי. אבל כבר אמרתי. זה נורא. כן, זה נורא. את צודקת, אבל מה אני אעשה? תני לי לנסות משהו. מה? אוו! עבר? לא, הוא עדיין מדהים בעיניי. מה, אין שום דבר טוב בו? שום דבר. יש נינות, אינטליגנציה. אינטוס. סקס אפיל. הוא בתול. לא בתול. אני די בטוחה שהוא בתול. מה, אין בו דבר אחד טוב? אולי זה שהוא לא פה עכשיו? את צודקת, את צודקת. יואו, מה חשבתי לעצמי? חיפרתי לעצמי את זה מהראש. זה שמוקלר, איך אתה שמוקלר? הוא הכי לא בליגה שלי. גמרי, הוא לא שהוא לא בליגה שלך, הוא לא באותו ענף ספורט איתך. מה מתקשיב? מה שאת עושה, את עכשיו הולכת לישון. את קמה מחר כמו חדשה, ואני לא מזכירה לך בחיים את השיחה המביכה הזאת. אוקיי. אוקיי, תודה. יאללה. איזה שמוקלר. Ha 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 ha!
הפרשה. עשרה לתשע, ואל תשאל אותי יותר. בבקשה, פנקק תפוח בדבש. תודה. וחשבון. אני לא ביקשתי. יוזמה שלי, אני לא רוצה לעכב אותך. אני לא ממהר. יש פרק סיום של בית הבובות. אני לא רואה את זה. אבל אני כן. למה לא חתכת לו את הפנקק לחתיכות קטנות, היינו חוסכים זמן. אתה גם רוצה שאני אלעס בשבילו? מה השעה? חמישה לתשע. לפנות לך? אני לא סיימתי. יאללה, מנה גדולה, לא צריך לאכול הכל. לארוז? הלו? מה קורה? אחות, יצאתם כבר? לא, יש פה איזה אכלה ניטי. בסה. טוב, נראה את ההקלטה. כן, הוא לא נורא. עכשיו מתחיל, עוד 42 דקות נגמר. עד שנגמור לסדר פה ונגיע הבית, אני אהיה בסך הכל בדיליי של שעה משאר העולם. בסדר, שטויות. קניתי קבוקים וגרעיני אבטיח. ותירס קלוי שאני אוהב. בסדר. ולך ישר הביתה ואל תדבר עם אף אחד. שלא תשמע לי ספוילרים. בסדר. צריכים לראות בלעדינו, אתה שומע? ברור. עכשיו הוא רוצה גם תה עם נאנה. מה השעה? מתחיל. איזה סוף מטורף. אין דברים כאלה. הוא עדיין לא עונה לי. הוא בטח מפחד מספוילרים. לא, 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 סגור, סגור, סגור. בטוח, אפילו למה שהוא משתות? לא, לא, לא. אני פשוט ראיתי עכשיו את הפרק סיום של בית הבובות ואני חייב לשתות משהו להירגע. החוצה! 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 ראית בית הבובות? גרדית בית הבובות הזה, איזה סוף, אני לא מאמינה. שלום, הגעתם לטלפון של דנדן. אני בדיוק רואה בית הבובות, תשאירי הודעה ותמונה ואני אחזור אלייך. אוקיי, כולם קיבלו פלאפונים? כן. כן. יכול להיות שאכלתי קצת בדרך מהלחץ, אתם יודעים שלחץ אצלי תמיד קשור לאוכל. אחות, למה לא ענית לנו לטלפון? התקשרתי? לא שמתי לב, כנראה הפלאפון שלי על סיילנט. למה? המוכר ביקש. למה עדיין היית בקיוסק? כמה זמן לוקח לקנות קבוקים? בחרתי אחד-אחד. אז איזה שיש פה פיסטוק אחד סגור? איתי? תסתכל לי בעיניים. יכול להיות שראית את הפרק האחרון בקיוסק? מצטער, זה פשוט פתאום התחיל והיא עמדה שם עליי, זה כל כך יפה עם המכנסי יום. מה, רק אמרתי מה היא לבשה? אוקיי, מצטער. החוצה! אפשר לראות עכשיו? לא מאמין שהוא אמר לנו שהיא לובשת מכנסי אור. ברור, היא תמיד לובשת מכנסי אור. אל תגיד לי כלום! למה? בית הבובות, פרק אחרון, נשם פליי. לא טוב לי. היא הולכת לעזוב אותי. וואו, עליי זה חזרה בתשובה. שטרו, זה סבוגים. מה עשית? איך זה קרה? למה אין פה בית הבובות? דנדן, מה שקרה זה שאני ירדתי למרתף, אני רציתי להקליט לכם. אני פתחתי את הטלוויזיה והיה פתוח על סרוגים. אני התכוונתי להעביר לערוץ הזה שאתה כתבת לי על הפתק, אבל מהרגע הראשון לסרוגים הזה, אני נתפסתי, זה פשוט, יש את המסכנה הזאת, הודיה. טוב. גב. לך תחפש באינטרנט את הפרק. שתגעת כל הרשת מלאה ספוילרים, אסור לנו להתקרב לשם. אז אימא? אימא, את יודעת מה זה רפיד שייר? כמו צ'אט רולט? לא, זה לא קשור.
אוקיי, מנפישה. יש שם פרק חדש להורדה? אופס, אני רואה אחד עם ממש בחוץ. את בצ'אט רולט, נורית. תכנסי לפורום של בית הבובות. תחזור לגוגל? כן, תחזרי לגוגל ותקישי פורום בית הבובות. אוקיי, מקישה. אוי, יצא לי באנגלית. תעשי אלט שיפט. אלט, מצאתי, איפה זה שיפט? אוקיי, עברית, עכשיו. פורום בית הבובות. מצאתי, כתוב, what the fuck עם הפרק האחר. מה, מה, זה היה וירוס? דן? אימיול, זה ציור קטן של חמור, פרד. אה, אני יודעת, הגיש שלי שלח לי מקסים, זה החמור הקטן הזה שמניק את הגור הריות, נכון? היי. מה קורה? מה קורה איתי? אני בסדר, מה קורה איתך, שמוק? שמוק. מצחיק השם שלך. ראית בית הבובות? לא. למה? אתה רוצה שנראה ביחד? אתה כאילו מזמין אותי? כי אני יכולה הערב. או שבטח אתה ראית את זה כבר. או, יפה החוצה. זה המדהים. כן. לא יודעת, יושבים עליך טוב כזה. מסתפרת? מה יש לך? מה יש לי? לא יודע, את מתנהגת כמו אמור של אז תביעת אצל התימני. תימני, מצחיק אתה. טוב, אין אבוקדו ויש רק שתי מנות חלווה. תרשמי. תספור את זה. חלווה אבוקדו, אבוקדו חלווה. חלווה, את מפגרת. לא, את מפגרת. שכחתי את הסינור. איזה שכחני אתה. אנחנו לא בבית. זה יגאל. ראית בית הבובות, יגאל? כן. אז לך מפה, בן אדם. יא, אני רוצה לדבר איתכם. אני עוד פה! אני רק רציתי להגיד שדיברתי עם שמוקלר, יש לי את הפרק בבית מוקלט, אתם מוזמנים לבוא. אלי. אה, מה אני? אלי, אנחנו צריכים לדבר, זה זמן טוב? יאללה. אני הבנתי שאת ואני צריכים לקחת החלטה. ואי אפשר לחכות לגורל שיפגיש בינינו. הרי שנינו יודעים שזה זה. אנחנו נועדנו זה לזו. לא עכשיו, אלי. צבא. טוב. אני אשאיר אתכם לבד עכשיו, שחס וחלילה לא ייפלט לי משהו. חבר אמיתי, גם. שטויות, מה כבר עשיתי? מה, עשית הרבה, הרבה מאוד. אני תמיד פה בשבילך, גבע. אני תמיד פה בשבילך, עידן. גם אני תמיד פה בשבילך, גבע. אני מאושר שיש לי אותך. גם אנחנו מאושרים שיש לנו אותך. שמח שיש לי אותך, שיילי. טוב, גייז. אוקיי, תעשה פליי. אפשר לפנק אתכם בבירות? כן, תודה, למה לא? אני אלך לעזור, לא נעים, אל תתחיל. ברור. מה זה עושה אם היא לא הספיקה להגיד לפול שהוא מת ואז ירו בו אפילו שיש לה את כל הזיכרונות שלו בתוך הראש? קרה משהו, גרגר? לא. כן! אני יודע הכל! אני שמעתי הכל! לא! אני לא מבין מה קרה לאיפה. לא רוצה לדעת! איפה הממיר? של דנדן. אני רציתי לראות סרוגים. מה אתה צריך לספר לו? לא יכולת לשבת ולראות את האלייזה דושקו המדומטמת שלכם בלי להגיד כלום? נסתיר ממנו שאני כבר יודע. בדיוק, מה כל כך קשה? לדעת משהו שהוא יודע ולא להגיד לו? כן. לסחוב בלב סוד כל כך גדול בלי לחלוק? בוא נגזים באמת, נו, זה לא כזה קשה. זה בלתי אפשרי. איזה שטויות. הנה, אני כבר 24 שעות מאוהבת בשמוקלר שלא יודע על זה כלום, ואין לי צורך לשתף בזה אף אחד.
מה הסיכוי שאתה שומר את הסוד הזה לעצמך? אלי מתאהבת. אני אוהבת. וג'וני דפ? בך. מה בי? מאוהבת בך. מההתחלה. על מי אנחנו מדברים? על אלי. אוקיי, אלי. מה הייתה? מאוהבת בך. בי? אני רואה שאתה מתחיל לקלוט את זה אחרון. אלי מאוהבת בי? היא הייתה היום אצל התימנים הגעת? I wake up every night, every day. I know that it's you I need to take the blues away. It must be love, love, love. It must be love, love. דן, דן, מה קורה? מה היה? שמרית, שמרית, מאיה. יואו, איזה קטע שאני פוגשת אותך. אני בדיוק אמרתי אתמול לחברה שלי שאני מתה לחדש איתך את הקשר. את ראית בית הבובות? איפה את אתמול בין 9 ל-9:42? אז אני אומרת לך שדיברתי עם שני, חברה שלי, וסיכמנו שאנחנו צריכים לעשות ערב, שלושתנו. מה את מסתירה? את ראית בית הבובות, נכון? את ראית? לא. אז למה את קורצת? כי אני מספרת לך שאנחנו רוצות לעשות ערב, אני, אתה, ושני חברה שלי. אבל למה את קורצת? מי דיברת לפני שהגעת לכאן? שני? מי זאת שני? חברה שלי, נו, ראית אותה פעם כשהיינו ביחד? אמרת שהיא מזכירה לך את זאת עם בית הבובות. שקט, לא לדבר. נו, אז קבענו לשלישייה? נו, אנחנו חמות אש! אם הוא לא בעניין, אז אני בפנים. אלי שבע, אלי שבע. האמת ששאלתי את עצמי, מתי תביני מה שאני הבנתי כבר מזמן? מזמן, אה? את מכירה אותי? אני לא מהלוחצים. ישבתי בשקט ונתנתי לרגע שיפול החסים. וואלה. ידעתי שמתישהו תביני שבמקום לחפש בכל העיר, מה שאת צריכה נמצא ממש... מתחת לאף. בדיוק. לא, יש לך קצת חרדל מתחת לאף. אני יכול שנייה לשים את גבע על הספיקר? מוזר. מה, לא בא לך טוב המוב של השמונה עם הלשון? לא, לא, זה לא זה. רגע, בוא נעשה שנייה שוב. יש פה מאוד מוזר, זה כאילו אני לא באמת נמשכת אליך. אני מכיר את זה, זה שום דבר. רגע, חכה פה רגע, אל תזוז. רגע, בואי ננסה שוב! הלכה להחליף למשהו יותר נוח. מאוהבת בי המסכנה. דן, דן, אני שמעת אותך יושב שם, תפתח לי. בשום אופן לא. מה? אני אפילו לא יודעת על מה הסדרה. את היית בחוץ, את דיברת עם אנשים. יכול להיות שבתוך התת מודע שלך מסתתר הספוילר. טוב, אתה יכול לפחות לזרוק לי את הפאה הבלונדינית מהסרט? לא עדיף שתלכי לספר ותצבעי שורשים סוף סוף? דן, דן, לא כבר! ביקשתי לא לפנות, היא תכף חוזרת, באמת. אוקיי, שים את זה רגע. כבר תחפושות, אנחנו בסך הכל 22 דקות ביחד. שים, שים. אוקיי, עכשיו הכל ברור. מה קרה? טעות שלי. מה בעד? חשבון! מה טעות? דווקא היית על הכיפק. שפתיים קצת חזקות, אבל בגדול לא רע. אני לא אוהבת בחשבון. לא? פשוט היית עם הפאה ונראית קצת כמוני, אז... נדלקת על עצמך. נראה לי. קורה. יש לי בגד ים אחד של ספידו, מדליק את עצמי כל פעם שאני בתוכו. באמת, אני לא מבינה איך לא עליתי על זה קודם. חפיף. אז עכשיו כשאישרנו את הדורים אפשר אולי שוב? לא. אבל אף מילה, ברו, כן?
אף מילה, רק לשמוע. אני שם פליי. מה קורה שם? וואו! פול מת! מה? איזו פתיחה היו! ועכשיו עליי זה היא שוכבת על ה... וואו, איזה מוזר. מה? הם שמו את הכותרות סיום על ההתחלה של הפרק. וואו. גב, למה הפרק כל כך קצר? אתה עברת להתחלה או שסתם לחצת פליי מהמקום שזה עצר? למה אתה שואל? סורי, ברו. ברו? חשבתי לעצמי. With OG at a Yankee game. Shit, I made the Yankee hat more famous than a Yankee king. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of niggas walking with my click though. Welcome to the melting pot, corners where we selling rock. Africa been by the shit, home of the hip hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners it ain't fair, they act like they forgot how to act. 8 million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special ed, I got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying Dwayne Wade. 3 dice CeeLo, 3 card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty, long live the World Trade, long live the King. Yo, I'm from the Empire State. That's Gotta make you feel brand new. Big lights will inspire you. Let's hear it for New York. New York. New York. Gotta make.